מכאן ואילך, אני יודע אני יודע שאיילל כמו כלב, אשכב על המחצלת, על הגב, ואלקק לי את הזין. אני נעשה מיום ליום יותר אידיוט, מכניס לפה, ללוע, כל מיני פסולת, כדי לפלוט את שושני המוזות. השתמשתי באהבה כדי להיכנס עמוק יותר לחרא. עכשיו יש לי חופש להיות אפס, להיות חזיר. ולהיות חזיר כדי להיות לפיד של אהבה וכדי שתפתחי לי פשפש. אין שום תוכן מעשי לאהבה הזאת ובלי שום סיבה על איזו טרוניה, שום מחלוקת. אין, כמו שאמר ויטגנשטיין, על מה לדבר. לא אהבת אותי די, כי לא הספקתי לחרבן לך על הראש, כי לא הספקת להריח את הביצים שלי, ואני מעז למלמל שהמושג אהבה, אהובה, מסור בסופו של דבר לשבט או לחסד בידי המושג ראיה, אבל זאת חוכמה שמתוך נעלי הבית. האש שלי רוצה לשרוף משהו, אבל אני לא רוצה להיות זיין מושתן, לגנוב פה חיבוק שם מציצה. אני משורר, אני נזיר ישועי במסדר החמור, הנשגב, החכם של פינדרוס ואליגרי. אבל גם של ארכילוכוס, אני מוסיף, שאם אינכם יודעים, ידע לתאר איך מפתים בפרוס איזו אחות קטנה. אני חמודה לזחול לך מתחת לשער, רק אשחק לך בדשא, ואיש לא ידע עוד לסיים כמוהו. הפרשתי את עוני הלבן כשאצבעותיי בשערה הצהוב. אז הוא היה אומר לי בדרכו שלו, אהרון, אי אפשר להבדיל בין המילים לבין הזין. מתינוק נהפכתי לאדם שמן, שערי האפיר ונעשה מין סמרטוט מדולדל. כשאני אוכל, לשוני מתלקלקת בחישוקי השיניים התותבות. ומאידך אני צעיר נורא, מצחיק נורא, מלבב, עם ידיים טובות, עם ידיים במובן העתיק, הדיימונים, אירוטיות. ויש לי גב חזק, למרות סחוס אחד האור שמשתחק כשהרמתי פעם בצורה מטומטמת אבן. הרגליים השחומות של יעקב שבהם השוויץ, התעולל, כבר נאכלו, ואילו אלה שלי, בסדר, הלילה חלמתי אפילו, שקוראים לי לשמש מגן ימני. לצערי שק האשכים מדולדל יותר, פעם היה מתכווץ בקור כמו זפק, ואת עדר המין אני מעריץ, ומוקסם מן הנוזל הלבן שבחיי השכלתי להשתמש בו בטעם. והבטן שלך היא כמו הקערה שטוחה ובירקתיה עלי דפנה. י"א, זה הכל מהספר אהבה. רוששת אותי והכרחת אותי לרושש אותך. ומכאן ואילך עולם יהפך למורסה של בצע מיני. אני ודאי אצליח לפתות אותך, אתחלף, אשביעך, לחשוף פטמה, אדבר על ליבך לתת לי לנשק לך את התחת. כבר עכשיו אני משנה את האידיאלים שלי ובוחר לי אלים חדשים, כי איני יוצא לעולם אלא כדי לא לחזור. כשמיני רובי משתנים האופל, האתוס, המקום, שהוא מיקום, מילה וגניוס. התי אוזן דלת ותשמעי, האלים מתרכזים. אלה הם חתיכות מאיתנו, אנחנו חתיכות קוסמיות וחתיכות אחרות ושום אחרות. ואין שחר לחרטה, ואין שחר לאושר ולעוני. הכל אושר והכל עוני. כמו בד זהב ישן נקרא אלים, שאגע בשפתיי בתחת שלך. כך, אני משורר אהבה שאמר לאהובתו, חמודה, שכבי במיטה ואני אצא לקנות ביצים. אלא שהמעשה נמשך 20 שנה. 20 שנה קניתי ביצים. ואומנם האמנתי שזה המעשה היה אלה משורר אהבה, להגיד לאהובתו, חמודה, שכבי במיטה ואני אצא לקנות ביצים. האהבה הזאת, ההתמכרות לביצים, עלתה לי בכך שאיני יכול עוד לסבול ביצים. אני רוצה יהלומים, יהלומים. וגדולים כביצי היעל, אלא שמיני ובי שום אני מדבר בביצים, כי אני יודע רק ביצים, ויודע למעשה רק לסנור.
מעיין בשעון החכם יותר מה שאנחנו. הידיים שלי מנגנות שירה, קילומטרים של שירה מתוך הופך. זכרי דלת את הדבש, את הדבש שבגליית האריה. הקילומטרים ננצים בתוך השמיים, דוקרים את העננים, מדגדגים את הכוכבים. האדם הוא שמוק כזה, זין שתקוע בתחת של אלוהים, מתוסכל חוגג, מתוסכל חוגג. קפט, אני חיה פצועה, רגע נשתה אולי, לפני החיה פצועה נשתה איזה דגימה, קצת גורני ניחר. אני חיה פצועה, אמש במטבח, עמדתי מולך ומול בעלך. לרגע הפכתי רוח חיים בשני פסלים, יושבים על הניסויים שלהם כמו על הרמת סחורות. אבל אני מאושר, כי הקרביים שלי לגמרי בחוץ, והלב שלי נקי לחלוטין מאותה השפעה שנקראת מצפון, עושר וכדומה. אני בדיוק מה שהאדם ראוי ושווה. הבית שלי הוא למעשה שיח, והעם שלי הוא שבט סקיטי שבו אנשים כמו הכלבים הם נחלת הכלל. אני רוצה לשכב עם סוסי, עם כלבתי ואיתך מתחת כיפת השמיים, אלא שעליי לצאת קודם ולרכוש אמון אצל החיות, ואחר כך בובלה, אחזור כולי מסריח מן הערבה ולילה שלם על הכלח את התחת שלך, תחת שהוקצה להפליא באלפי שעות של ריקוד. הראש הקרח שלי יהיה מקושט בזרים כבדים ומדובללים של עשב, פוצים ומרווה. מאז אמש הלב שלי תלוי לי בגוף גבוה יותר. תארי לך, אני מרגיש את הדם. חזרתי להיות חיה מטהור, טהור. ואילו הייתי טעים, הייתי מציע לך ולבעלך שתבשלו ותאכלו אותי. עכשיו זה מספר אחר שנקרא גירושין, שיר אחד, המכונית. שמתי את כלל חפציי במכונית, וכעת אני חי במכונית. ויש לי כסף לקנות דלק, ויש לי חלון זכוכית רחב. אני דואג לצמיגים, מנפח אותם, ונוסע לחפש בחורה. עכשיו אני אקרא ארבע, אני אקרא ארבע סונטות, אני חושב שאני לא עובר את הזמן. זה מהספר הלב, ספר שיש בו לב סונטות, כלומר, כמה זה לב? 34. 32, סליחה. חבל, חבל. חשבתי שנשים רוצות לשוחח על סימון וייל. לא הבנתי שאומנם הן רוצות זאת, אבל בגוף, שנוהבות זין, כמה שיותר זקוף וכמה שיותר גדול. אוי, חבל, חבל. אני אומר, חושב על בחורה אנגליה, שיקרתי בדרך לגרנצ'סטר, עבדת הקם. ממלא ניסיתי להתחכם, כמו זו שלנגד עיניי על גבי הגלויה, היא הייתה נשענת פניה אל מקלחון הזכוכית, על הרצפה והרימה, הבגדים והילקוט. הזין היה נדחק עט מאחור לתוך הלחלוכית, כמו מושרה בתבלינים ונצבט ממתיקות. ולמדתי אז את הדברים שבגובה הביצים, במקום בדיעבד את מה שמוצמד לקיר בשני נעצים. אני מיואש מעצמי. אני מיואש מעצמי ומדוכה. מאפיל את החדר, אוחז בשלט, וכדי לא לגמור, מעונן לאט מול הארון שלי במרקע, שבו פילגשי מוגשות כמנות, מוכרות לי היטב כל אחת, זו עם הפיצון בתחת, זו עם שפתי הפות השמנות, זו שמלקקים לה את מגפה, מצליפה על קרחתי בשוט, וכשיומי דורך בין השמשות, כשלא נשארת מזרעי אף טיפה, אני מתרחץ, מתנגב בעלותית, ומחכה לך, אהובתי האמיתית. עכשיו שתי סונטות על מילי. הוי מילי. היא הייתה חברה של חברה, והיה לה חבר. חברתי נסעה, הן רבו, והם רבו, וניצלתי את הפרצה. נפלתי בחדרה בחולון כמו פצצה. היא שכבה במיטה, קצת חולה ובמשבר. נהנתה להצהרות האהבה ולידי הנוברות. אך כשלחצתי מדי נעשתה נבוכה וכועסת. כתבתי רק כמה נשיקות, ממילא היה לבסת. או ניל חמודה, הייתי מושך אליי בסערות את הלילה הזה. מדוכדך הסתלקתי במונית, אבל אחרי שעתיים דפקתי על דלתך שנית.
זה היה בית חד קומתי, שביל ומדשאה. בואי נילי, כאילו חיכית לי. לא היית מופתעה. נזכר ביופייך ששכף בזרועותיי, ליבי מתלהט. אני יותר ממשי איתך אז משאני כעת. ועוד שיר על נילי. לא אזכר לשבור את השיא. נילי החליטה ברצינות להיות חברתי. היא באה אליי לבשר לי במלון נוטרדם. ושם גם הפסדתי אותה כמו מטומטם, אבל הספקתי להערכה בדירת ידי צרפתי. ובחדר האמבטיה, ברחוב הירקון מול הים, קראתי ורחצתי את בטנה ורגליה העדינות, באותו ספוג נקבובי שבו רחצו שולחנות, השפחות לפקודת אודיסאוס כשהטבח סוים. והספקתי לשכב איתה בתשוקה כבירה, ובמשך ליל קיץ בדירת הוריי על מיטה צרה, שבע פעמים זיינתי אותה, ורביבים של זיעה כשמן עמור נגרו מחזה אל חזה פעם ועוד פעם ועוד פעם בחלציים משולבים. לעולם לא אזכר לשבור את השיא הזה. כלומר, אני קופץ קפיצה להיום, ואני אקרא שני שירים יותר פוליטיים, ואחר כך אני... נשמע את שיקי. נשמע מה צ'יקי יצ'צק לנו. טוב, עכשיו אני אקרא שיר שרון. למה הם אוהבים את שרון? כי הוא כבד, הוא רחב, הוא ממולח, הוא ממולח, סליחה, עם שיקולים לא נראים, אבל שלם, רצוף, והוא קם ושוב קם, תמיד מתגלגל, וכשהוא יושב, הכל בא אליו, בשר, כסף, מקרקעים, כי הוא לא חלש, לא שקוף, לא רוטט כעלה, אלא עטוב, צמיג, עם עובי, לא פריך. גמיש, שימושי, רובץ טוב, מתפרקד, משתלט על החלל, מסוחף, מסתיר, גודר, חוסם, כי פותח פה, אכלן, בולע, לא מתבייש, לקחת קציצה מהשולחן עם קרטוני התוגנים, מלמד להשביע תיאבון, לקחת דברים, להגדיל את המסה, את השטח, את הכמויות, כי הוא פותח ערכים, חלונות, דרכים בנוף, פורץ אפילו בטון או ברזל, אבל תמיד גם סוגר, כותם פינות, זוכר להגיף, לבצר, לא משאיר סדק לבטאה, אלא שולח יד כאילו מבעל לשרון של ספק, וסותם בקיר, בטנק, בשיקול, בבעלות, בפלוגה, כי הוא מחייך, מחייך כמי שמעוגל, מעגל, נע כמו לביבה, עוקף, מאגף, מסובב, וגם חוזר במעגל אחר. כי הוא מחלק את החיוך בלי קמצנות, וכל אחד מוזמן לחייך, גם בתוך הבוץ, גם מעל בריכת דם. כי הוא תוקע יד בכיס, תוקע מרפק, תופח על הגב, כי הוא מפקד, מזיז אנשים, מזיז רכבים, מזיז בתים, מזיז עץ, שדה, גבולות, כי את המלחמות הוא נושא בידיו כמזוודות, כאילו יוצאים לטיול, והכל בהן מסודר, החיים והמתים, כחולצות מקופלות, תחתונים מגועצים, גרביים נקיות, ממחטות, מזוודה ליד מזוודה בטור, כל אחת מאור מצוחצח, עם ידית אור רפודה, מפורזלות בפינות, עם אבזמים, וסגרי ניקל נוצצים. כי אם הוא ילך, ייעלם, הוא לא יהיה עוד כבד, רחב, ממולא, ועם שיפולים לא נראים, הוא יהיה חלקי, לא רצוף, לא יקום ושוב יקום, לא יתגלגל תמיד, הוא לא ישב, הכל לא יבוא אליו, לא בשר, לא כסף, לא מקרקעים, כי הוא יהיה חלש, שקוף, רוטט כעלה, לא אטום, לא צמיד, בלי עובי, פריך, לא גמיש, לא שימושי, לא רובץ טוב, לא מתפקד, לא משתלט על החלל, לא מסופך, לא מסתיר, לא גודר, לא חוסם, הוא לא יפתח פה, לא יהיה אכלן, לא בולע, לא לוקח קציצה מהשולחן עם קרטוני התוגנים, הוא לא ילמד, לא להשביע תיאבון, לא לקחת דברים, לא להגדיל את המסה ולא את השטח ולא את הכמויות, הוא לא יפתח ערכים, לא חלונות, לא דרכים בנוף, לא יפרוץ ואפילו בטון או ברזל, וגם לא יסגור, לא יקטום פינות, לא יזכור להגיף, ולא יזכור לבצר, ישאיר סדק ללטאה, לא ישלח יד כאילו מבעל לשרות של ספק, ולא יסתום, לא בקיר, לא בטנק, לא בשיקול, לא בבעלות, לא בפלוגה, והוא לא יחייך, לא יחייך כמי שמעוגל, לא יעגל, לא ינוע כמו לביבה, יעקוף, יעגף, יסובב, ולא יחזור במעגל אחר, הוא לא יחלק את החיוך בלי קמצנות, ולא יזמין איש לחייך, לא בתוך הבוץ, לא מעל בריכה של דם, הוא לא יתקע יד בכיס, לא יתקע מרפק, לא יתפח על הגב, הוא לא יפקד, לא יזיז אנשים, לא יזיז רכבים, לא יזיז בתים, לא יזיז עץ, שדה, גבולות,
לא יישא את המלחמות בידיו כמזוודות כאילו יוצאים לטיול והכל, לא החיים ולא המתים, לא יהיו מסודרים כחולצות מקופלות, לא כתחתונים מגועצים, לא כגרביים נקיות, לא כממחטות, לא יעמדו עוד המזוודות, מזוודה על יד מזוודה בטור, כל אחת באור מצוחצח, עם ידית אור רפודה, מפורזלות בפינות עם אבזמים וסדרי ניקל נוצצים. עכשיו אני אקרא עוד שיר אחד לאחרון, וזהו. זה שיר שהתפרסם בארץ בפסח, זה בעצם השיר האחרון שכתבתי. קוראים לו רוצים שלום. הם רוצים שלום, אבל רצונם עבד כמו משקפיים, כמו עדשה רכה שנפלה מתחת לכיור, והם דורכים עליה בעקב, כי הם חושבים שהיא על המדף מתחת לראי ליד הדודורנט. הם רוצים, אבל רצונם כמו זיים שלא מזדקף, גם אם ישבו על דופן האמבטיה וישפשפו כל השבוע. הפתרון הוא שהם זוללים שוקולדה, כי יש להם תיאבון, אבל הם לא יודעים מהו רצון, מה זה להשתוקק מתוך חופש, במחשבה, במתכוון ובכל השרירים. רצון עם און שבולט מהמכנסיים. הם אומרים, רוצים, אבל המילה, ככל המילים שנעשות נרדפות, מסתתות, ובעצם הם הנרדפים שמסתתרים מהם. הם יורדים מדופן האמבטיה ומתחבים בארון. כל אחד מתיישב לתוך איזה קופסה ומתחפש לבוחר, לראש ממשלה, לקצין, למומחה ביטחוני, לפרשן, לפוחלצי טלוויזיה. אתה רואה קופסאות בתוך קופסאות בתוך קופסאות. הם רוצים שלום, אבל מתחבים מהרצון, מתחבים מעל הדעת. הם רגילים רק לפורנו, לדעת ערווה שמצולמת על נייר קומו. הם לא יודעים מה זה שלום, איך ממששים שלום, איך חודרים לשלום מוחשי, כלומר ברוך, בכבוד, ברטט, בהנאה. כל שבוע מביאים ומראים להם ערימת תפוחים רקובים, והם רוצים את הראש מהקופסה ומריעים לשלום. אבל אלה אותם תפוחים מתולעים, השלום מאוס, נמאס, מצחין, והם נאלצים לסתום את האף. רוצים שלום, אבל אין להם תשוקה, יכולת לשמוח עם מישהו במשהו, אלא סתם רעב. שנים מציעים להם פסולת, וכעת לא ירמו אותם. הם טובים מזון ממשי, ציד גדול, ולא ברובי ציד, אלא בפצצה, בתותחים, בהליקופטרים, שיהיה הרבה בשר, בקיבה, במקפיא, וגם במרתף. הם חיים בקופסאות, ולכן יש לגדור גם את שטחי המחיה. הם מכניסים את הערבים אלף אלף לתוך כלוב כמו תרנגולות. הם רוצים שלום, והשלום יהיה משהו אחיד, סעודה. לערבים יקצצו את המקור, הם יצמיחו קרבולת. השלום יהיה כלכלי, השלום יספק הרבה בשר, וגם לייצור. השלום יגלגל ליד הרבה, הרבה, הרבה ביצים. שלום. אני לא כל כך אוהב פודיומים, מזכיר לי קצת את כנס הרצליה, אז אני אעבור. אני אוהב שרואים את המכנסיים שלי, אני קורא. יותר מסגנון זוהר ארגוב, להיות יותר קרוב אל האנשים, חוץ ידיים. אין כאן הרבה קהל, אז אני אנצל את ההזדמנות כדי להקריא שירים שהם לא מה שנקרא הלהיטים הבטוחים שלי, לנסות חומרים. אני כן אתחיל כדי לחמם את העסק בשיר שהוא אחד מהבטוחים. אחרי זה אני אקריא תרגום שלי לשיר של אדוארד ריר. אני רק רוצה להגיד שבסוף, גם לאהרון, יש שיר חזק מאוד על שדה התעופה, ואני מקריא את הינשוף. לא שווה לחכות עד הסוף. נתחיל עם הנבלה. העית קרב אל הנבלה. הבז חורק עינו אל הנבלה. נחש שוקק אל הנבלה. זה יום סגריר, בכל זאת נחש זוחל על גחונו אל הפגר, מלשונו לעד של צהר וארס. העית והבז צנוחים אל הנבלה, ראשיהם צמודים זה לזה בתחרה.
העין נוקר בכחול הבז, עוף של עוז וחיל נושר אל עצייה, ציפורת גבורה נגללת בחולה. הנחש קרב כבר יריח את הנבלה, חלקלק כעתיד הדור כדעה, גם הנדל הדוהה זומן סלע אל הנבלה, חיבר כדף רגליו כלמד מופחה, אך זה אני הראשון שהגעתי אל הנבלה, אני הנבלה, אני הנבלה, אני הנבלה. שיר הבא הוא שיר של אדוארד ליף. טוב, ראיתי שיש לי אותו פה, אני לא זוכר אפילו מוצר מאוד, רשמתי אותו, הוא מכתב יד, אז כל הזמן עושה טעויות. תרגמתי אותו בנוסח, שנקרא נוסח עברי, זה לא כל כך תרגום. האנגלית שלי די גבוהה. אדוארד ליף היה משורר של נונסנס, ואחרי שתרגמתי את זה, פשוט התאמנתי באנגלית. וחשבתי שתרגום לא מספיק טוב, אז ראיתי תרגום אחר שהיה פחות טוב, יצא בספר, אז אמרתי, אני אוציא את... גם כתבתי, תרגמתי את זה בשם בדוי כשתרגמתי, ותרגום נחמד. ינשוף וחתלתו לי, הפליגו בים בדוגית אפונית עם קצת בירה, נטלו קורות כמון, לקחו הם המון שטר של 50 לירה, ינשופי היפית אל רקיע מעל ושריקק עליה גיטר, או חתלתולון יפהפיון, חתול אהובון, איזה חתלתולי, איזה חתלתולי אתה. מה החתלתולי נגיד לינשוף, אתה הרי עוף, תמשיך לא ברור, נאה ושזוף וזמר כה מדופלם, אז אולי נתחתן, תגיד אליהן, איכה נמצא טבעת בים, הם שטו בלי פגע, שנה ירח רגע, עד לגזע בונגל מופלא, ואז בחורש, חזירון מקריחון לו השורש, ובקצה הנחיר, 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 תלויה לטבעת זולה. על החזירון, בקצה נחירון, תלויה טבעת זולה. היי חזירון, אולי בתמורה לחצי אגורה, תמכור לי טבעת זולה. הנה חזירון כי הוא מסכים, את הטבעת לקחו ותוך יום הם נישאו, בעזרת תרנגול תושב השטחים. הכינו הגריל, המניחו חציל, אותו אכלו בכפית אל פוצליה. אחזו הן ידיים בחוף גבעתיים, חוללו אז לאור ירח. ירח, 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 חוללו אז לאור ירח. גם אני חושב שיר הזה פעם ראשונה אני מקריא. שיר יפה. כן, ממש. אני מקריא אותו יותר. עוד שיר שאני מקריא פעם ראשונה. את השירים שאתה כותב אתה לא חושב שאי פעם הם יקראו. אבל ירושלים היא עיר של ניסים, וזה הזדמנות. העיר היא שקשוקה קרה בחורף הזה, השומרים הרוסים בכניסות בתים, החניכיים של בנות השלושים פלוס, כי העיר שקשוקה קרה בחורף הזה, מול ביתי הקימו עמודים נגד חנייה, היא מתלוננת שאף אחד לא מנשק אותה אחרי שהיא מוצצת שקשוקה קרה, בחורה במעיל צהוב נכנסת לבית הקפה, שיער דבש ממודק עם משהו, המלצרים רכוסים למקומם, הם הסיגריות בחפיסה הזו, ובחורה במעיל עוד שיר שכתבתי בעכו. נסעתי לעכו, נסעתי לנהריה כי רציתי לדעת לאן מגיעה הרכבת, ושם נסעתי לעכו, ושם ישבתי במקום ליד הים, שם מאוד נחמד, ואת השמות הערבית שלא שמרו אותה מתוך טרנזיסטור קטן ומאוד נהניתי, ואז פתאום הגיעה בחורה יפהפייה, יהודיה, כולם כמו ערבים, והתיישבה לידי והתחלנו לדבר, ואז פתאום הגיע מישהו וגירש אותי כשהלכה לצד, הבחור ערבי, ואז היא נעלבה, והוא גירש אותי, הלכתי, רק לקחתי איזה... שכחתי שם, קניתי הרבה ליצ'י, והיא הלכה אחריי, לקחתי את הליצ'י,
כבר המשכנו, הביאתי אותה למלון, ולא קרה כלום, אבל כתבתי את השיר הזה על רות, היא רקדנית בטן, שנעלמה לי את הטלפון שלה, ואיבדתי אותו כשאיבדתי את הטלפון. לילה בחוף אקו. השיר פחות יפה מהסיפור ולירות. בבית קפה ליד הים, רות מטילה בד ירוק על האגן, ומתחילה לרקוד ריקודי בטן לצחוק הערבים. היא מתנועת בצורה עפיצה ומתקרבת אליי, צונחת לספה לידי. הגבר השמן מרקח אומר, אתה אוהב ים, זו בעיה גדולה. הוא מסביר, אחד שאוהב ים, אוהב את כל האנשים, זו בעיה גדולה. בחור ערבי קורח, קרח, לוקח אותי לצד, ואז מגרש אותי משם בגלל רות. אני הולך לחדר שלי בהוסטל ויוצא ממנו נסער, בידי ניילון מלא ליצ'י, אני זועם, אני אוחז בניילון בחוזקה כאילו בו טמון הסיכוי. למרות שגורשתי, רוצה לחזור לשלם על מה שהזמנתי במסעדת החוף העלובה ההיא. ואז רואה את רות ליד דלת ההוסטל, ממתינה לי עם המשהו הירוק מלופף סביב האגן שלה, אני החלום הישראלי. זה ב-2004 כתבתי פה. אני חושב שלא הייתי צריך לספר על מה השיר. תרסתי את הסוף. עמוד 40. עוד שיר שלא קראתי. נטיול באיסטנבול. שקיעה על הבוספורוס. נשים טורקיות בעגילים מנסות להציג סיגריה. זקנה, כנראה חכמה, בוחנת את שלל הדייגים בגועל. פחים מלאים, הרדאר פועל מעל בית הקפה. שקיעה על הבוספורוס, איסטנבול היא נוכלת שגונבת כדי לסייע לאימה. המים מציבים, כל עניין הדייג מן הסתם מסוכן משזה נראה. אבל גם כולם משתפים עם זה פעולה. איסטנבול צועדת מהים באיטיות עם מפתח ביד, נעלי חרירים לרגליה, סלולר תקוע לה בקדמת המכנסיים, כמה מסגדים אפורים, יפהפים, חסרי שם כמו אנטנת קליטה, איסטנבול עצמות דג, סירות מנוע מסיעות אנשים בודדים מצד זה לצד אחר, ומזות טרטור והשננים אליי. דייגים חוזרים עם הסרדינים בתוך סירי פלסטיק. כרס קטנה ביומי השני כאן, אסיה ואירופה. שיר שכתבתי בקריית שמונה. זה לא כל כך חשוב. הו, מולדת משגעת וטווסית. הולכת בקפקפים ובחצאית קצרת. העננים הם עשירים. והעשירים בה הם טיפשים, כפכפיה כחול לבן, כטלית תחנה מרכזית. שיר שכתבתי על בחורה בשם מיכל פה. החורף אוזל בבת אחת, ואורות המכוניות יוצרים כוכב זוהר סביבו. הכרתי כשאמרתי שיש לך שמלה יפה, אבל אולי האילנות של רחוב הנביאים חשובות לי יותר, מלטפות את בתי הרחוב בצמרתן, עצים שניטעו על ידי המועצה המקומית. הקיץ גם הוא יגיע, אבל הוא עוד לא התחיל, עוד לא התחיל. האנשים עדיין בפנים הגמומיות מנצלים את הצלחתו של החורף הקודם. מאז הפעם ההיא עברו שנתיים. אני מוכן לכך שוב. כי אחד מהשירים כאן יותר
הייתי... אני ואנונו. כן, אני ואנונו, מתחת לשולחן, צופה בטלוויזיה. כן, אני ואנונו, עייף בחמש בצהריים, אז נע מפריע שניצל. אני, מורדכי ואנונו, מביט במסרית עם צוואר שגידיו מזכירים חוט הפיפון במעלית ובמשרד ואנונו במשרד ובמעלית ואנונו אני לא מתכנן לקנות דירה אין לי מכונית כי אני אוהב לדבר עם נהגי המוניות כן, אני ואנונו אני אקריא שני שירים מתוך לא שני שירים, למעשה הייתי בפראג ושם כתבתי לבד, משהו אמר מאוד, אז כתבתי שיר מאוד ארוך של 20 דפים אפילו 30 דפים אז אני אקריא מתוכם את חלקים 8-9 יש להם איזה קשר ביניהם האורות של הארמונות ליד הבלטבה משתקפים במים כמו המכוניות של קינג ג'ורג' על האספלט השחור בועת צועדת עכשיו עם משקפיים ומורידה כשאני קרב ופוערת מעט את המעיל פותח ליטפתי לפני יומיים ולפני ארבעה ימים האם יש שיר שכתבתי שאינו על תל אביב? שיר שאינו תל אביב עכשיו יש כאן כמה שירים קצרים חלק מהשירים הם הייקויים וחלק שירה השמש נעימה בקנאה הוא בוחן את שכניו צייר הדיוקנאות המובטל שישה אנשים ורק הנגן ביוקלילי מחייך להקת גשר קרל בשצף קצף זורמים המים תחת המילה דיסקו, פונדק בגשר קר. חלק הבא הוא בארטרוק קפה בטליון. אם אני טועה, היינו צריכים מטרו, והמטרו התחיל בחמש בבוקר, והיינו צריכים להישאר עד חמש בבוקר במקום הזה. שחל אדרוק קפה בטליון, אני חושב שהוא לא שייך לרשת. אני פתח את זה גם בשיר. נתחיל בהייקו קצת במטרו של פראג לבחורה הפחות יפה ערכות תוצרת ישראל במקום האחרון שנותר פתוח במרכז פראג מקום הנושא את השם הארדרוק קפה אך אינו חלק מרשת הארדרוק קפה העולמית אני נשאר עד שהמטרו יתחיל לפעום שהוא בצינורות התת-קרקעיים על מסך בבית הקפה אולי גת נחתה קומית מוקרן סרט טבע על טעויים לא יודע אם הוא טעויים או טעויים הטעו מקפל צריקת אדמה מרובה של נערה יפה בזמן שאני מסיים במקום בזמן שאני מסיים באידיוט את מיץ האננס שמצדיק את קיומי במקום מבחינה כלכלית אני מעסיק את עצמי בבחינה של שלט מסתובב שמשמעותו לא נעירה לי עד שמסתיר אותו אדם שמן ואז נכנס מישהו עם סיגריה כאצבע שישית ושואל בכעס את המלצר Are you homosexual? Are you homosexual? Then fuck off הוא לבוש בקפידה כמעט כאדם שעובר בר מצווה אולי כערבי שעובר בר מצווה חולצתו כחולה והדוקה לבשרו דשו מזדקר אל חותמו דש של מעיל אור שחור ושערו שחור כהה ומסודר על הגולגולת כמו הקופים וכוכב הקופים ואז הוא ניגש אליי עם תמונה גזורה מז'ורנל הוא מציע לי בחורת נייר ב-600 קרונות ללילה זה היה לפני שהם התרגלו לפה לאירופי מה ששמעו? עוד קרונות משהו עדיין קרונות? ניטלקית הוא אומר מגיע שוב המלצר פותח את הדלת ומורה לסרסור את הדלת החוצה לידי זוג מתנשק תחילה דיברו חצי שעה אבל כעת הם מתנשקים לזמן של כשבע דקות ואז מפסיקים כך התנשקתי שעתיים קודם, עסקת נשיקות עבור שיחה,
היא הזיזה את ידיי מכאן לשם, מפה לפה, ורק מדי פעם נהנקת הייתה באוזן. אתה טיפש מכדי להיות משורר, אמרה לבסוף, כשנפעלנו לתחנת החשמליות של סטרומסטסטה, בידיעה שאני שב לישראל ושלא נפגש כבר. אולי מה שיש לי להגיד, אם פרוזה היא מכות, שירה היא אגרוף, ואולי עדיף שתהיה כבר טיפש, כדי שהמהלומות בראשך כבר לא יוכלו להזיק. סטלה בשיער קצוץ רגליה בטייץ. טוב, תודה. נחזור עוד יום. אלוהים, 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 אלוהים. איזה מסדרון, מסדרון, מסדרון. מסדרון, מסדרון, מסדרון. שי, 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 שי. שי, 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 שי. אבן, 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 אבן. אבן, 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 אבן. וזכוכית, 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 וזכוכית. גבוה, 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 וריק, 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 בדרך, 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 אל, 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 המזוודות, מזוודות, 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 מזוודות. מן החול הצהוב מטיל קטל בבזים, מחבר פני הפתנים, ינשוף האבן. ראיתי הכל, עוד לא ראיתי דבר, ינשוף האבן. על כל צעד פרסומת לארסיקולה, סביב תנוחי אוזניו ראפ ישראלי ממערכת הקריזה, ינשוף האבן. יקיש וינטוש, ירסק וינזוק, הינשוף יוצאת ברוח המדבר, צרוף חולית של אפלה, הינשוף. הינשוף הישראלי הראשון מטלטל כנף ומרתפי מרתפים, ומעליו גבר וחולצה חגיגית אמריקנית. הנה, הנה! 10 שנים קודם אחר, השמיים תחולים כמו טישרט. זאת ציית הביניים, מקום שיונח פה קניון הנגב. בוזזים עצמות ותיאודולית תוצרת שוויץ, שזה עמוק דולף וחיצה מתכת, מצטלצל אל ינשוף העבר ילוד חץ, ועוזר למודד יוסי, וקואליציית עיריית באר שבע, ואני בינשוף, אני בינשוף. ארז מדידות בעם, ארז מדידות בעם. בזרוע השלח בוצעת, רוצעת הינשוף, בנה של ענת, בר אדמה, בן לשר, הינשוף. באר שבע של תחילת שנות ה-90, ובציאת לשעבר, פורס את כנפיו, ערוד ומטויית, וחושף בלט שלחו, לשם עלייתה הינשוף ואהבה. ואז הקניון, 3 קומות בדגל מתומן וגלי, וקומת המסעדות שצועה באבק, גם הם עוקוף העמות, עוטה שיש מצונן, ואנשים בשלכם, ליד פיקנסין, מול IMP, לצד הרמת הבגדים הכתומים היא חנות פוקסמן, והמוכרת של פוקסמן, נערה נווה של מסטיק בת י"ח, פניה מחודדים, אחולים, ירקרקים כחולים, זהורים באש, וליבה אחול ותאווה ותשק,
על חזה חולצה מנומשת של העולם לא תהיה אופנתית, יהיה אשר יהיה. ובחלל הקניון זועק ינשוף פלט באבוקת הצעק, אני בן על מוות, אני הוא קינג קונג במדבר, גודזילת הנגב, גולם קניון הנגב. סבו בעל, סבתו יזם נדלן קנדי ממוצא יהודי, וצובעים הקונים שועטים עם השקיות האדישות באכסדרות הניאון בסתווי הפורמייק, וצלם המקומון מקיש בחשמל. ואז השומר אמיץ וגאה נלחם באפגניסטן כבר טילה או פידר את הפו, הוא שולף אקדחו, פוזה מנערת פוקס מנערת השואליש, והינשוף, זה הצור, הצונן, הדמום, יגוע, עיניו צחיחות היום, משק כנפה מופיר, נצותיו קריאוליטו. הוא מחייך, טעה לאש ותאכל את הקניון ואת בנותיו, תלחך את הסחורה של פוקסמן, את שור הבר של פוגרנץ'. ראית הכל, עוד לא ראית דבר, הינשוף. מי יטמין חזרה את ינשוף האבן, ינשוף האש? מחטאתי לעולם נורא הזה. ומת קניון שערירו הינשוף, אדם שערירו הינשוף, ינשוף שערירו חיוכו. תודה רבה. טוב, זה גם שיר מהעבר, והספר האהבה המצדקת הזו היא כל מה שיש לי. החסר הזה הוא אכן היש. רגלייך דלת נוכחות בתוך ליבי, כמו צורף זהב אני שוקל אותן במאוזניים זהירים. אלא שהמילה זהירים אינה צריכה להטעות. הרגליים שלי עצמי רחוקות יותר, מופשטות יותר. הרגליים שלך אינטגרליות יותר לעצמיותי. זהו חפץ קדושה שאינו שייך לאיש, ובכל זאת בשבילי הוא צפחת המים שאיזו ציפור מביאה לנביא. הן הרגליים הללו הן הגוף שלי, אני הולך, נופל עליהן, הן מעניקות לי את הגובה, את הנפילה, הן מזכחות אותי, מעמידות אותי בתוך אותם מאוזניים. אני מטורף מהאהבה, שום דבר בטבע לא חשוב לי. להפך, אני מחכה לרעידת אדמה נוראה, לאסון, שיפתחו השמיים, שתופענה מפלצות הבראשית, אותם דובים שטרפו את התינוקות. אני יודע כרגע מה זה תמיד, שנבראה בשבילי דת והתופת. רגלייך הן הבשורה, אני יודע שיפעתן באה מן הנפש, מן הנפש שלך ומן הנפש שלי, אבל תנו לי שאתקרב אליהן ממש. אל תיקחו אותן ממני במילים המתכחשות בעת ובעונה אחת למקרה הפרטי. הרגליים של דלת שנלקחו ממני ושיקחו בליבי שורש, רגליים שאני יודע איך אני חי על ידן ומקבל על עצמי נזירות של תאווה ונאמנות, מצוות מעשיות, שולחן ארוך ותשמיש המיטה, לקיים צניעות, להביט מבלי להביט בהן, להביט בהן, לא לגרוע עין, כדי להגיע לירקתי טשטוש ועיוורון. ומאידך, השתדלו לראות שהרגליים האלה הן מלאכים, שאלה המלאכים שלכם. נשמר את המלאכים שלנו, את האין הזה. אוי רגליים של דלת, אוי רגליים של דלת. תודה, ירון שבתאי. תודה לך, אדוני. תודה רבה, ירון. תסתכל עליכם פה בלי מונדיאל, תזדמנו.